זה פרופסור לימד אותי, שכל אחד יחשוב על זה בבית. אמר לי רועי, השיר, וצייר לי פה, אני. יש השיר, יש אני. אותו פרופסור שאל אותי, רועי, מרבה נכסים, מה? מרבה דאגות, זה נכון או לא נכון? כן. יש לי תמיד ביקור, הצעירים תמיד אומרים לי מה פתאום, תקשיבו טוב, מי שיש לו נכסים וזה, יש לו סופר דאגות, מי שאומר לא, אל תדע, הכל, אין דברים כאלה, סופר דאגות. ואז אותו פרופסור אמר לי, רועי, אל תגיב, אני, יש לו דאגות, מה התשובה? כן או לא? ועוד איך, אין לו? בטח שיש לו. אמר לי, רועי, אל תענה לי, תענה בלב, איפה אתה רוצה להיות? מה מפריע לי? הרבה אנשים אתה בא אומר להם, בוא ללמוד שוק ההון, בוא ללמוד בורסה, אני רוצה להיות עשיר. מפחדים להגיד את המילה הזו בכלל, אני רוצה עוד ועוד ועוד כסף. כל עוד הכל תקין, ואתה עובד כמו שצריך, ואתה ממנף את ההון שלך כל הזמן, זה לא בושה לרצות עוד ועוד ועוד. תחשבו על זה טוב טוב.